חייל שעתיד להיות בעזה, בחאן יונס, או בביירות, בפורים, צריך להתארגן כבר מעכשיו. קודם כל לדעת שעצם זה שהוא יושב ומשמיד את כל הרעים האלה, זה מצוות מחיית עמלק למהדרין ולמהדרין. וזה יותר מכל מצווה אחרת. ואם הוא יכול גם שיהיה לו מגילה כשרה, שישתדל כבר מעכשיו שתהיה לו מגילה כשרה, לזכות את עצמו, לזכות את החברים שלו, בתוך הטנק, בתוך הנמר, בתוך איפשהו נמצא במוצב. ואם לא יכול, אז צריך לדעת שיכול לקרוא מגילה גם י"א, י"ב, י"ג, לא רק י"א ו-ט"ו, וגם אם הוא לא קרא בי"א, יכול לקרוא בט"ו, ואם הוא לא יכול בימים האלה, הוא יכול על פי הלכה לקרוא מגילה בלי ברכה, מראש חודש אדר ב', כן? מראש חודש יכול לקרוא מגילה. לגבי משלוח מנות ומתנות לאביונים, הוא יכול כבר מעכשיו למנות או את אשתו או מישהו מבני משפחתו שייתן במקומו. ויהי רצון שנזכה לגאולה שלמה ויראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך.